שלום, שמי יהושע רובין. אני יועץ ליצירת זוגיות. שואלים אותי מי בא לייעוץ ליצירת זוגיות. והנה אנשים שמגיעים הם פחות או יותר אנשים כמוכם. אחד, אלו אנשים מוצלחים. אנשים שהגיעו להצלחה מקצועית והגיעו גם כן ליציבות כלכלית. שתיים, זה אנשים שיודעים מה הם רוצים. הם רוצים לצאת לדייטים אשר יובילו אותם בסופו של דבר לחתונה. שלוש, זה אנשים שכבר היו בהרבה מאוד דייטים, עשו הרבה מאוד מאמצים, ומה שהם עשו לא הוביל אותם לחתונה. זה אנשים שמבינים שהם צריכים לעשות משהו שונה. התפקיד של ייעוץ ליצירת זוגיות זה לעזור להם לפענח מה הם יכולים לעשות שונה כדי שימשיכו לחיים שלהם את האנשים הנכונים, כך שהדייטים שלהם יובילו אותם לחתונה.